והסוד הזה, זה גם סוד שלי מאוד מאוד עבד. אפרופו אותו סיפור שסיפרתי לכם בהתחלה עם העניין הזה של המפץ הגדול שלי, מה שקרה לי באותו סיפור שסיפרתי לכם, כשאני התנהלתי בתוך הסיטואציה, אז זה כמו מבוך כזה מאוד גדול, שיש קירות מאוד גדולים, שאני לא יכולה לראות מה יש בעבר השני. אני מתנהלת במציאות שלי, ואני עושה את מה שצריך, ופעולה אחת רודפת פעולה שנייה, ואני עושה את מה שצריך, באמת, אני עובדת נורא נורא קשה, אבל לא מצליחה להגיע לשום מקום. זה כאילו סוג של more of the same. יותר, נשאר פחות או יותר אותו דבר. איך אני משנה את זה? אני בעצם צריכה רגע לעשות וופ, לקחת, מה קרה לי, עליי זה נכפה בנסיבות לא נעימות, ואני לא רוצה שזה יקרה לאף אחד. בשביל זה אנחנו יושבים כאן, כדי להבין איך אני מגיעה לתוצאות או תובנות, על ידי זה, שאני פשוט יכולה לקום לי בכיף בבוקר, ולהגיע לבית ציוני אמריקה, ולשמוע איזשהו כנס שפותח לי את הסקופ רגע. איך אני יכולה לעשות רגע זום אאוט? מה זה זום אאוט? זה כמו מצלמה שאנחנו מכוונים את העדשה, ואנחנו רוצים לצלם רק את הפנים. תמונת פרופיל, טיק, אני מצלמת, יוצא מדהים. מדהים. ואז אני רוצה לתפוס רגע את כל הנוף ואת החבר'ה, את כל החבר'ה של המילואים, ואני לוקחת זום אאוט, ואז אני רואה את כולם. אוקיי? אז זום אין וזום אאוט אותי מאוד שימש. מה שקרה לי בעל כורחי, באותו מקום שכמעט המשכתי ככה בדוח לבית קברות שעוד 83 שנה אני אגיע לשם, כן, עוד לא, שנייה רגע. אז מה שעשיתי זה בעצם זום אאוט, רגע, מה קורה לי עכשיו? בוא נעשה רגע מבט על, איפה אני נמצאת? לאן אני רוצה להגיע? ואיך אני עושה את זה? מה הדרך הכי קצרה, הכי טובה, הכי יעילה, שתחסוך לי זמן, משאבים וכסף? ומפחי נפש, זאת אומרת, להתנהל בצורה נכונה יותר. איך אני עושה את זה? אז תיקחו לכם את הכלי הזה, זה כלי אדיר. זום אין, זום אאוט. כשאתם בתוך העשייה שלכם מצוין, פעולות, תעשו את מה שצריך, אבל מדי פעם, תרימו רגע את הראש, סתכלו ימינה ושמאלה, תבינו, האם אני בכיוון, האם זה עדיין לוקח אותי בדרך הכי טובה, הכי אופטימלית, לאן שאני רוצה להגיע? יכול להיות שיש אולי דרך אחרת, זווית אחרת, משהו שעוד לא חשבתי עליו. אוקיי? לעשות את החשיבה הזאת, להיות מורגלים, יש כאלה שעושים את זה אחת לרבעון, אחת לחודש, אחת לשבוע, אוקיי? קחו לכם את מה שעובד לכם, אבל תבינו שכשאני, אני הייתי שנים בהתנהלות של עשיתי את מה שצריך ועבדתי נורא נורא קשה, והרגתי את עצמי על הדרך, אבל לא לזה התכוון המשורר. איך אנחנו נמנעים מזה? זום אין, זום אאוט, אני בתוך העשייה, ומדי פעם מרימה את הראש. אני בכיוון או לא בכיוון, זה כמו שאני מסתכלת על מפה. ופה עשיתי לכם איזשהו טריק נחמד שתזכרו את זה.